אז אנחנו בכיתה י', קדם אנליזה, זה נקרא קדם אנליזה. לומדים איך לשחק, להזיז פונקציות, גרפים של פונקציות. בואו נראה, זו השאלה. נתון גרף הפונקציה fx, כלומר יש לנו גרף של פונקציה fx והוא נראה ככה. אלה נקראות נקודות קיצון, זו נקראת נקודת מקסימום, זו נקראת נקודת מינימום, ויש לנו גם את השיעורים שלה. 3.54 ופה ה-x5 וה-y5. וזו השאלה. מגדירים פונקציה חדשה, נקרא לה gx, שהיא fx ועוד c. מה צריכים להיות ערכי c כדי שהפונקציה gx תשיק לציר ה-x? אז יש פה שני דברים חשובים שצריך ללמוד. אתם כיתה י', מתחילים חומר, קדם אנליזה, לאט לאט. שני דברים שצריך לדעת. אחד, מה זה שגרף פונקציה משיק לציר x? איך זה אמור להיראות? אתם אפילו מכירים כיתת את פרבולה. זה תמיד, לא תמיד, בחומר שלנו, במה שאנחנו אומרים, כי תמיד יש כאלה אומרים, לא, אבל יש, לא חשוב. אז לדוגמה פרבולה, מה זה שהיא משיקה לציר x? שהקודקוד שלה הוא נקודת הקיצון, נתחיל לקרוא לזה במקום קודקוד, קיצון, שהקיצון נושק לציר ה-x, זה נקרא נושק. שהפונקציה הזו משיקה לציר x, או ככה או ככה. אתם רואים? נוגעת בציר x בקודקוד שלה, בנקודת הקיצון שלה. אם זה מינימום, היא נוגעת ככה, ואם זה מקסימום, היא נוגעת ככה. זה נקרא שהפונקציה שרוצים שהפונקציה תשיק לציר ה-x. אז זה אחד, סגרנו. מה זה? מגדירים פונקציה שהיא fx ועוד c. אז חברים, לצורה הזו של ההגדרה של פונקציה חדשה, קוראים הזזה אנכית של פונקציה. הזזה אנכית של פונקציה. הכתיבה הזו אומרת, אם אתה רוצה את הגרף של gx, תיקח את הגרף של fx ותרים אותו, או תוריד אותו c יחידות, למעלה או למטה. למשל, אם מגדירים לי פונקציה שהיא fx ועוד 2, אומרים לי, קח את fx, את הגרף שלה, ותרים אותו שתי יחידות למעלה, וקיבלת את הגרף של gx. ואם מגדירים לי את זה fx מינוס 2, כאילו gx מוגדרת ככה, אז הם אומרים לי, קח את fx, תוריד אותה שתי יחידות למטה, וקיבלת את הגרף של gx. שני דברים למדנו. מה זה גרף משיק לציר x? ואת ההזזה האנכית הזו. ממש כמו שהוא. טוב, אז בואו נעשה את זה. בואו נגרום ל-fx, לגרף הזה, אז הוא עכשיו את fx, נזיז אותו עד שהוא ישיק לציר x. איך זה יקרה? הנה אני אעשה ציר. מערכת צירים. אני אוריד עד שהנקודה הזו, זוכרים אמרנו מה זה השקה? שנקודת הקיצון תיגע. לא תחתוך, תיגע בציר x. אז אני מוריד, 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 מוריד את כל הגרף, עד שהנקודה הזו תיגע פה, אז זה יראה משהו כזה, נכון? ככה, זה ישיק. פה יש לנו את המקסימום, והיא איפשהו תעבור פה. לא חשוב איך. הורדתי, אתם רואים? הורדנו. מה קרה לנקודה הזו? היא ירדה עד לפה. תגידו, כדי שהיא תיגע בציר x, כמה יחידות אנחנו צריכים להוריד אותה למטה? 50 יחידות, לפי שיעור ה-Y. אם אני אוריד 50 יחידות למטה, היא תיגע ככה בציר X. לכן, אפשרות אחת, שימו לב, יש שתי אפשרויות. ש-C יהיה 50. בפלוס או במינוס? מינוס. למה? כי אנחנו רוצים להוריד את FX למטה. GX תראה ככה. GX שווה FX פחות 50, נכון? פחות 50 זה קח את FX, תוריד אותה, תוריד, מינוס. תוריד 50 יחידות למטה, זה ייגע בזה. מהי האפשרות שנייה? מה האפשרות השנייה? אמרנו, נקודת הקיצון צריכה לגעת בציר X. אז עשינו את זה שהמינימום נגע בציר X, בואו נעשה שהמקסימום ייגע. נכון? אז נוריד, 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 עד שהמקסימום, הנה היא. ככה. עד שנקודת המקסימום תיגע בציר X. הנה, הורדתי. עד שהיא נוגעת, וזה ייראה ככה, הנה. זו נקודת המינימום. היא לא מעניינת כרגע. הנה. זה נקרא שהפונקציה משיקה לציר X. אז אם ככה, כמה הורדנו את הנקודת המקסימום למטה? היא ירדה ככה למטה. עד לפה. כמה הורדנו? 54 יחידות. כדי שזה, הקודקוד הזה, ייגע פה בציר X, C צריכה להיות
צריך להוריד את זה 54 נקודות, ולכן C צריכה להיות מינוס 54. אז אלה התשובות, מינוס 50, מינוס 54. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, תודה ביי ולהתראות.